מחצית מדהימה ממרומי טבריה עילית, מעלה מעלה לכיוון צפת, רכס הרי מירון, מרר, קלנית והסביבה. אפשר לראות את החרמון, קצת שלג בחרמון הסורי, 2814 מטרים מעל פני הים. הכנרת כמובן למטה, כל רמת הגולן. אפשר לראות את הרכסים של אביטל, בן טל, שיפור, נסיפון, עטל פארס, ובכלל טברה למטה, שוב פעם הכנרת, טברה עילית מהצד השני. צומת חשוב ומרכזי לטיולים, אז מי שרוצה לטייל בכל הגליל התחתון, סובב כנרת בגליל ובגולן, בחרמון, ורק בטוב, אפי נחמיאס, 052-2-6869-08. ניפרד מצפת, הצופה לכל העברים, עיר המיסטיקה והאמנות.